והראשונה שתנסה להתמודד במבחן הפיתה היא עדן. כשאני מבשלת, אני מרגישה שכל מה שסביבי, כל העולם, אף אחד לא קיים חוץ מאני והסיר והכף והאוכל. אני עדן, בת 26, נשואה טריה. אני הולכת להוכיח שאני טובה למשפחה שלי, שהאמינו שאני צריכה להיות כל דבר אחר שהוא לא במטבח. מנת הפיתה שלי בעצם זה סוג של פיש אנד צ'יפס אסיאתי, אבל הצ'יפס יהיה מזוקיני, והפיתה היא בעצם מעודה. הסוד זה שאת לא מרגישה קמח בפה, את מרגישה מים. לחות, את אוכלת את זה ואת מרגישה שאת אוכלת כיס אוויר. זה מדהים. אני רוצה שהשופטים יתאמו בפיתה הזאת בעצם אומץ. יש פה בן אדם שלא מפחד מהגיל שלו ומהחוסר ניסיון שלו.